זה? איזה מהם? איזה מהם? אי, חמוד אתה. את האורות של צ'יני יפני וצ'יוואבה. וואי, איזה חמוד הוא. צ'וצ'ו, תלית אותו כבר, זה הוא התעייף. הוא נח עליו עכשיו. הוא התעייף כבר. היי. היי. הוא כבר תפס מקום, נוח לו. שרון, מה עוד לא צילמת? טוב, די, מה יש לצלם? שלום. מה איתו? איך הוא נהנה מהמסאז'? נהנה מהמציאות. אה, איזה חמוד. לא סובל. כאילו לא אכפת לו. תעשה לו, תעשה לו מסאז'. סיאצ'ו. שיאצ'ו. איזה מתוק.